בן שלו, נקרא רק את הסיום, דגל כחול לבן, מגן דוד סמלך, ירושלים בירה לעולם, נזר של אור לראשך. ברכות. אתה יודע שכבר הרבה זמן לא נכתב שיר אהבה למדינה כאן. נכון, נכון, נכון. טוב, עכשיו... ביי, גל. אנחנו לא מעט פה יושבים וכל פעם מביאים עימותים בין אנשי דרום תל אביב לבין הפליטים, שאותם מתחילים לגרש, אגב, as we speak. והנה אני ביום שבת פותח את ערוץ 10, כמו שאני עושה כל שבת, ורואה במגזין כתבה מדהימה, ובעיקר שמביאה פתרונים לסיפור המאגרים. אנחנו צריכים לארח את אנדה ברק ביאנקו, נכון? מחוקרת במכון להגירה, שיש דבר כזה, אנחנו צריכים... המכון האקדמיה היחיד בארץ. היחיד להגירה, ואת פשוט מביאה תוכנית כלכלית נורא ברורה, ואומרת, תראו כמה כסף עולה לגרש, לעומת כמה כסף יעלה... אני סליחה על המילה, אבל להלבין את האנשים האלה, או פשוט להפוך אותם... לקלוט עובדים מן המניין. עובדים מן המניין. בוא תן לנו את המספרים, בבקשה. בוא נלך צד אחורה, כדי שנראה את התמונה הגדולה. אז בעצם יש לנו מצד אחד ענפי תעסוקה שחסרות בהם ידיים עובדות. כמה עובדים חסרים היום ב... בסך הכל חסרות כ-100,000... 100,000 ידיים עובדות? נגיד שמתוכם 50, או אפילו פחות מ-50, הם רלוונטיים למקצועות. 50,000 עובדים חסרים במקצועות ש... רלוונטיים לענייננו. נגיד, okay. אפילו 30. בוא נהיה okay. מאוד מאוד שברניים. 30 אלף, כן. מצד שני, יש לנו מבקשי מקלט, אשר הם בעצם בגיל העבודה, שאמורים להיות מגורשים. עכשיו, עלות הגירוש היא... יש לנו, משלמים לכל אחד 3,500. אוקיי, בוא נכנס 30, בוא נכנס מספר 30,000? בוא נגיד לשורה התחתונה, בערך מיליון שקל, מיליארד. מיליארד שקלים יעלה לגרש אותם? לגרש אותם בלי לקחת בחשבון את המנגנון, שצריך לבקר, לפקח, ללוות. אלא זה המיליארד שקל האלה זה כסף שכמעט את מאיפה? רק מהמענק שמקבלים? מהמענק וממה שידוע... או מהמנגנון. לא, אומרת זה בלי המנגנון. בלי המנגנון, מה שידוע עלות הטיסת. כן, אוקיי. ומה שידוע, ההסכמים חסויים, ומה שידוע שאולי משלמים למדינה השלישית. זה יכול להגיע גם לשני מיליארד להערכתך? זה הכל... אוקיי, בוא נמשיך. תלך על מיליארד. בוא נמשיך. אז במקום בעצם, עכשיו אנחנו לא מדברים בעצם על מבקשי המקלט שאמרו שמי שלא יגורש, יקלע לכל ימי חייו. כן, זאת אומרת גם צהרונים עולה כסף. שגם זה עולה כסף. שזה גם עולה כסף. להחזיק בן אדם, כל כך. בוודאי. עכשיו, ומה האלטרנטיבה? עכשיו, אנחנו אומרים בעצם, מצד אחד יש לנו חסר לדעמי, כן? מצד שני, אין לנו ביקוש, מצד שני, יש לנו עצה. בוא נעשה את הדבר הכי טריוויאלי שיכול להיות. בוא נייעל את שוק העבודה. ונכניס אותם למעגל העבודה. כמה כסף זה יכניס למדינת ישראל, אגב? אם אנחנו נקלוט אותם בצורה פורמלית, ואז בעצם הם יוכלו לשלם מס הכנסה. מה שהיום לא קורה. רובם לא משלמים מס, עכשיו מתחילים לסדר את זה, אבל גם זה... הם יוכלו לשלם ביטוח לאומי. התל"ג במקצועות הספציפיים האלה שבהם הם יקלטו יעלה. ואם יתנו להם זכויות שוות, יתנו להם בריאות, אז בעצם... אבל תני לי רגע לייצג את הצד השני. הכל פה בעצם הוא מסר, נכון? שאומר, חברים, יש פה חוק ויש פה גבולות, ואם אתם תחצו את הגבולות, לא תקבלו פרס, אלא יגרשו אתכם מכאן. כמו שהגרמנים עשו, נתנו למיליון פליטים. נכון, הגרמנים סוחבים איתם טראומה אחרת. ולכן אומרים, אנחנו לא מוכנים שאנשים יראו בישראל, כמו שהייתה פעם בתקופת העובדים הזרים הוותיקה, שיראו בישראל מקום לעבודה והלבנה של אנשים שאינם אזרחים. אם תעשי דבר כזה, אומר הצד השני, יבואו בהמוניהם אחרים וינסו להיכנס פנימה. מאז 2012, נפנתה החומה עם מצרים. אפס מסתננים. אין, לא מסתננים, ינסו להיכנס כתיירים וישארו לעבוד. אבל נכנסים ממילא. נכנסים ממילא. אז ינסו יותר. אבל זה לא קשור, אנחנו מדברים עכשיו רק על מבקשי המקלט, אנחנו לא מדברים על אנשים שנכנסים כולל. גם אני מדברת על מבקשי המקלט. יכולים לבוא פתאום מאירופה, שאולי שם הם לא מוצאים מקומות עבודה, להיכנס שוב כתיירים למדינת ישראל, כי הם יודעים שפה יש עבודה, והם מקבלים אותה באופן חוקי. אבל יש לנו, יש רשימה מוגדלת ומוגדרת של אנשים של מבקשי מקלט עכשיו מאריתריה. כלומר, רק את אלה שנמצאים כאן. רק את אלה הספציפיים, כמובן. כמה כסף המדינה, לא עונית, כמה כסף המדינה תרוויח מהתוכנית שאת מספרת כאן? אנחנו תוכנית מאוד מאוד שמרנית שאנחנו התייחסנו לזה שיהיה שכר מינימום. שמרנית, זאת אומרת, את מדברת על משהו ב... אנחנו מדברים בערך 3 מיליארד... 3 מיליארד שקל תרוויח מדינת ישראל אם תקלוט את אותם 30,000, אנחנו מדברים על 30,000 מתוכם, בישראל במקום לגרש שם שיעלה בין מיליארד לשניים. נכון. עכשיו אני אתן לך שוב עוד צד. כן.
חברות כוח האדם, שיש להם לובי מאוד חזק בכנסת ובקרב כל מיני מפלגות. רוצים להביא לפה עובדים זרים, הם חותכים עליהם, גוזרים עליהם קופון. אם תלבי את ה-30,000 האלה, לא יביאו 30,000 עובדים זרים שגוזרים עליהם קופון. זה טוב? לא, זה על הפנים, אבל אני מייצג את הצד. אבל גם, את יודעת, למרות כל העובדים הזרים שמביאים באותה דלת מסתובבת משוגעת שבה אנשים חותכים קופונים, עדיין חסרים 50,000 עובדים. זאת אומרת, אחרי כל מה שאת אומרת... לא, אבל אני אתן לך נתון נוסף. שעובדים זרים שמגיעים לארץ, הם בעצם מרווחים פה כסף, אבל הם שולחים את הכסף הביתה. נכון. מבקשי מקלט חיים פה, הם משאירים את הכסף במדינה. מי שמע על התוכנית שלכם עד עכשיו בממשלה? רגע, אני יודע גם את זה. הגשתם את זה לממשלה וקיבלתם, תודה קיבלנו, נכון? אף אחד לא הגיב עניינית לתוכנית הזו. לא, לא הייתה נושא תקובה, כאשר בעצם התוכנית הזאת היא מ-2016, מיוני 2016. אבל סליחה, מה זה שלחתם לממשלה? טלפון לדרי, בקשה אישית להיפגש איתו, הייתה? עשיתם? אז עשינו, ואז נפגשנו עם היועץ שלו, ונפגשנו עם אדלשטיין, עם יוסי אדלשטיין, אבל זה לא היה איזה. לא התפתח לשום דבר ממש אפקטיבי. כחלון, ראש רשות ההגירה, מור יוסף, יש אנשים רלוונטיים בתחום הזה, איתם לא נפגשנו? לא, הוא אחרי רק לגרור. הוא גם אחרי לגרש, הוא לא אחרי... לא מדויק. אני יכול גם בזה לטפל חוץ מבאנשים באוסקר? אני רוצה לטפל בזה. לא ברצינות. זה לא אוסקר, זה פרס ישראל. פרס ישראל. גם באוסקר, אגב, אין מספיק נשים. תודה רבה. אנחנו ננסה בכוחותינו הדלים להניע גם את זה. עוד מעט, למה אנשים שחייבים כסף, בגלל כל מיני תלאות והלוואות שלו, לא יכולים לנהוג? למה פוגעים להם? יש 230...